אוקיי. טוב, אני שמחה, והאמת היא שבאמת נרגשת, לפתוח את הכנס השנתי ה-11 של הפורום לחקר המדיניות החברתית, הכנס ה-11 של הפורום לחקר המדיניות החברתית בישראל, שהוא הכנס השנתי החמישי של אספנט ישראל. אני יודעת שיש כאן שני מספרים, 11 ו-5, וזה אולי מבלבל, ולכן חשוב שנעשה קצת סדר ונזכיר קצת היסטוריה שאולי היא נשכחת. לפני יותר מ-11 שנים, ג'וני גל ויוסי קטן ז"ל הגו את רעיון הקמתו של פורום לחקר המדיניות החברתית בישראל. זה היה בכנס של SPA בבלפסט, אירלנד, בין בירה כזו או אחרת. הם חשבו או חלמו על פורום שיאגד חוקרים מדיסציפלינות שונות העוסקות בחקר המדיניות החברתית בישראל, פורום שייתן ביטוי לידע המתגבש בישראל בתחום זה. במהלך החודשים לאחר מכן הפורום אכן הוקם במסגרת האיגוד הישראלי לרווחה חברתית, לא בלי התלבטויות רבות על מהותו ומטרותיו ודיונים לא מעטים, שיש פה בקהל כאלה שזוכרים. הכנס השנתי הראשון של הפורום התקיים בבית ספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית בירושלים, כאמור לפני 11 שנים. לפני 5 שנים הפורום לחקר המדיניות הצטרף לרשת האירופאית של חקר המדיניות החברתית באירופה שנקרא אספנט, ומאז הפך הפורום לאספנט ישראל, שהוא אחת, בעצם אחת השלוחות של הרשת האירופאית, שגם היא נפגשת אחת לשנה לכנסים שנתיים. הכנס השנתי הראשון שהתקיים בירושלים פתח אז סבב של כנסים שהתקיימו כמעט בכל בתי הספר לעבודה סוציאלית בישראל. הכנס השנתי השני היה בתל אביב, כאמור לפני כ-10 שנים. ארגנו אותו אז פרופסור יוסי קטן ז"ל ואנוכי. למעשה יוסי קטן ארגן את הכנס ואני די דידיתי אחריו, הייתי חסרת ניסיון בארגון כנסים, עמדתי לצידו ובעיקר למדתי ממנו. אני זוכרת את הישיבה של הוועדה המדעית שהגיעו תקצירים, ולי לא היה שום מושג איך אנחנו עושים תמות מכל התקצירים שהגיעו, והוא הושיב אותי ליד איזה שולחן עגול שם בקומה השנייה, ואמר, הראה לי פיזית איך לחלק על השולחן את זה לפי נושאים, ותוך שעה הייתה לנו תוכנית מדעית. הכנס הזה שארגנו לפני 10 שנים היה קטן באופן יחסי. התכנסנו אז באולם 127, שהוא קטן מהאולם הזה, ולא מילינו אותו עד הסוף. התחושה הייתה של משפחה קטנה או של קהילה מצומצמת, אבל נחושה. אני זוכרת שבאמצע היום, כשלא היו מספיק סנדוויצ'ים לכל המשתתפים, יוסי רץ בעצמו לקפיטריה, קנה סנדוויצ'ים נוספים למשתתפים על חשבונו כמובן, כמו מארח שחש לעזור למוזמנים לביתו. היום אני ניצבת כאן בפני אולם מלא יותר, בפתחו של כנס שהיינו צריכים כבר אחרי מספר ימים לסגור את ההרשמה אליו. כנס שעד אתמול קיבלנו עוד פניות רבות להשתתף בו, שכבר לא יכולנו לצערנו לקבלן. כנס שפתאום, כמו הרבה דברים מוכרים לנו, יש לו רשימת המתנה. אני מרגישה שהפכנו ממשפחה מצומצמת ומקהילה קטנה למשפחה וקהילה גדולה יותר, מגוונת, אינטרדיסציפלינרית במהותה, שכוללת חוקרים מתחומי העבודה הסוציאלית, מדע המדינה, סוציולוגיה, משפטים, גרונטולוגיה, לימודי עבודה, לימודי סביבה, מדיניות ציבורית ועוד. קהילה שכוללת חוקרים מהאקדמיה, ממכוני מחקר, מהביטוח הלאומי, מהכנסת, אנשי מקצוע ממשרד הרווחה, ממשרדי ממשלה נוספים, פעילים, אנשי מקצוע, עובדים סוציאליים, אנשים שמגיעים מארגוני סינגור ועוד ועוד. לוועדה המדעית של הכנס הגיעו השנה תקצירים רבים העוסקים במדיניות חברתית מהיבטיה השונים, ומצאנו לשמחתנו שגם חוקרים צעירים מתעניינים בתחום ושולחים את תקציריהם.
לצערנו, פרופסור יוסי קטן נפטר ממחלת הסרטן לפני כשנתיים, ולא ממש זכה לראות כיצד התפתח הפורום שהקים לפני יותר מעשור. אם היה חי עכשיו, הייתי אומרת כעת לשני מייסדיו, לג'וני וליוסי, שאתם יכולים להיות גאים בעצמכם, במפעל שיצרתם, שניתן להגשים רעיונות, ובעיקר שאכן היה צורך בסוג כזה של קהילה העוסקת, לומדת, חוקרת ומתעניינת בתחום של מדיניות חברתית בישראל. בקיצור, הייתי אומרת לכם שמותר לכם לרוות קצת נחת. אבל יוסי לא כאן כדי לשמוע את זה. מותו השאיר חלל וחסר בקרב כל קהילת העוסקים במדיניות חברתית בישראל. ואכן בארגון הכנס הזה חשבתי לא מעט על יוסי. איך הוא היה יכול להיות שותף מלא לכנס היום? איך היה תורם לו מכל הבחינות? איך היה מרוצה? ועוד ועוד. הכנס היום מתקיים בבית ספר לעבודה סוציאלית על שם בוב שפל באוניברסיטת תל אביב. ואנו בבית הספר מאוד גאים על כך. אני שמחה שבכלל המארחים העיקריים של הכנסים השנתיים של אספנט הם לרוב בתי הספר לעבודה סוציאלית. אני חושבת שזו מסורת נכונה וטובה שמשקפת את הקרבה הרבה הקיימת בין מקצוע העבודה הסוציאלית לבין תחום המדיניות החברתית. העבודה הסוציאלית אולי יותר מכל מקצוע אחר היא מקצוע שרוצה מצד אחד לתרום להבנה טובה יותר של העולם ובכלל זה של המדיניות החברתית, אך גם הוא רוצה לשנות קצת את העולם, להשפיע עליו, לתרום ולעצב איזושהי מדיניות חברתית טובה, מותאמת, אולי צודקת יותר. לכן כנס כזה שמיועד להציג את חזית הידע והמחקר בתחום המדיניות החברתית, אך באותה עת גם להשפיע על המדיניות, מגשים למעשה את סדר היום של העבודה הסוציאלית בכלל ושל בית הספר לעבודה הסוציאלית בתל אביב בפרט. לכן רק טבעי הוא שיתקיים בין כותלי בית ספר לעבודה הסוציאלית שלנו. לכנס הזה היו שתי יוריות. דוקטור ליה לוין, תעמדי ליה, אין לך ברירה. ואנוכי, אל תמחרו כפיים. אני רוצה לנצל הזדמנות זו ולהגיד תודה גדולה לך ליה על על השותפות האקדמית והמקצועית המתגבשת בינינו בשנים האחרונות ועל השותפות הארגונית בארגון כנס זה. אבל הכנס הזה באמת הייתה יותר מכל יורית אחת חשובה באמת, וזוהי הדוקטורנטית שלי מיטל טליה טיירי, לעמוד. היא הייתה יד ימיננו, או יותר נכון, היינו אנחנו יד ימינה. היא הייתה המוציאה לפועל, המארגנת, המעודדת, הפעילה, היוזמת, שבלעדיה כנס זה לא היה יוצא אל הפועל. אני רוצה להודות לך מיטל טליה, ולאחל לך המשך הצלחה בתחום חקר המדיניות החברתית, והמשך התפתחות כחוקרת וכפעילה בתחום החברתי. ולסיום, תודה גדולה לבית הספר לעבודה סוציאלית על שם בוב שפל באוניברסיטת תל אביב, לראשת בית הספר פרופסור בילה דוידזון ארד, לאיילה קרניבד המזכירה המנהלית, לאופיר אב הבית המקסים שאתמול בלילה ב9:30 בלילה שלח לי את התמונות שלו איך הוא שם שלטים לכל אורך הדרך, לדניאלה, לכל הצוות המנהלי שתמך בכנס הזה. אני מודה לכם בשם כל הנוכחים כאן, ובמיוחד בשם שלושתנו, ליה, מיטל, טליה ואנוכי, שאת שלושתנו בית הספר הזה למעשה יצר ופיתח אותנו ונתן לנו את האפשרות להגיע ולעסוק בתחומי המדיניות החברתית שמעניינים אותנו מאוד. אני מקווה שכנס זה יהיה לכם מעניין, יעורר בכם שאלות, ייתן גם מספר תשובות, יאפשר הזדמנות למפגש בין חוקרים, פעילים ומתעניינים. אין צורך לעמוד, כל מי שעומד יש פה מקום, בואו, נעשה רגע הפסקה. יש פה מלא, הכל השמור זה שמור לכם. אני מקווה שבשנה הבאה, ואני משאירה לך להגיד איפה יתקיים הכנס הבא, אני מקווה שבשנה הבאה תגדל ותתגוון עוד יותר הקהילה העוסקת בחקר המדיניות החברתית. אך בה בעת
היא תישאר באופייה משפחה וקהילה, המזינה את חבריה, תורמת להתפתחותם ומצליחה גם לתרום לקהילות אחרות ולחברה כולה. אני רוצה להזמין כעת לברך את פרופסור דינה פריאלניק, סגנית הרקטור של אוניברסיטת תל אביב. פרופסור פריאלניק מופקדת על הקתדרה לפיזיקה והיא עוסקת במדעים פלנטריים, כמעט רציתי להגיד פרלמנטריים, אבל לא, פלנטריים. בתחום התיאורטי של פיתוח מודלים חישוביים לגופים במערכת השמש במבנה והתפתחות כוכבים. דינה, דינה, את אמנם בוחנת כוכבים שייתכן ואין ביניהם יחסים פוליטיים כלשהם, או ויכוחים סוערים כמו בתחום חקר המדיניות החברתית, אני לא יודעת. אך אני יודעת שנושאי חברה ומדיניות קרובים לליבך, ואני שמחה שבחרת לברך אותנו הבוקר. בוקר טוב לכולם, אני שמחה לראות כל כך הרבה אנשים כאן, שבאים לכנס בנושא כל כך חשוב, שהוא מאוד קרוב לליבי, כי מתוקף תפקידי אני עוסקת בכל תוכניות הלימודים באוניברסיטה ויש לי קשר הדוק עם הסטודנטים וגם עם המרצים מטבע הדברים. כך שהנושא הזה אומנם לא קרוב לנושא שבו אני חוקרת, אבל הוא קרוב לליבי. ולכן אני מאוד שמחה להיות כאן ולראות אתכם ולברך אתכם שבאתם לאוניברסיטת תל אביב. אני אספר לכם קצת על האוניברסיטה למי מכם שבא מבחוץ. זאת האוניברסיטה הכי גדולה בארץ, גם מבחינת מספר הסטודנטים והסגל וגם מבחינת גיוון התחומים שהיא עוסקת בהם. יש לנו כ-30 אלף סטודנטים, מחציתם סטודנטים לתואר הראשון, החצי השני תלמידי מחקר לתואר שני ושלישי, מה שמראה לכם שזאת בעצם אוניברסיטת מחקר, שחלק גדול מאוד של הפעילות שלה מתרכז במחקר בתחומים מאוד מאוד רחבים. זו בעצם האוניברסיטה היחידה בארץ שיש לה ייצוג בכל תחומי הידע, המחקר, היצירה, החל מבית ספר או פקולטה לרפואה וכלה בפקולטה לאומנויות. יש לנו, אז האוניברסיטה היחידה בארץ שיש לה פקולטה לאומנויות, שכוללת בית ספר למוזיקה ובית ספר לאדריכלות, בית ספר לקולנוע. יש לנו פקולטה גדולה מאוד ללימודי הנדסה בכל התחומים, בעצם הפקולטה הגדולה ביותר אחרי הטכניון, שכולו מוקדש בעצם ברובו עוסק בחינוך להנדסה. ויש לנו פקולטה למשפטים וניהול ומדעי החברה, פקולטה מאוד גדולה, ובית ספר מפואר לעבודה סוציאלית, שאתם נמצאים עכשיו בלב שלו, בבניין היפה הזה. ובית ספר לחינוך מאוד גדול שמחנך תלמידים גם לתעודות הוראה וגם לתואר שני וגם למחקר. ואני בוודאי שכחתי כל מיני דברים לספר על האוניברסיטה, אבל אתם תסלחו לי על זה. דבר אחד אני רוצה לציין בסוף, זה העובדה שאנחנו עכשיו הולכים יותר ויותר למחקר אינטרדיסציפלינרי ומולטידיסציפלינרי, ולכן קמים בימים, קם לא מזמן בית ספר ללימודי מוח, שהוא מאגד בתוכו מחקר והוראה כמעט בכל התחומים בקמפוס, ויש בית ספר ללימודי סביבה שהוא מאוד חשוב, שגם הוא עוסק בהרבה מאוד תחומים. אבל כל זה לא קשור לנושא של הכנס הזה. וכדי להתקרב יותר לנושא הזה, אני גם אספר לכם שהאוניברסיטה היא אולי המוסד השוויוני ביותר שקיים, למרות הגיוון הרב של האנשים שנמצאים בו. גם סטודנטים, גם חברי סגל, גם חברי סגל מנהלי, גם מורים שבאים מבחוץ. אין שום הבדל מבחינת שכר, מבחינת תנאי עבודה, בין אוכלוסיות שונות. הדבר היחיד שקובע זה התפקיד, תפקיד אקדמי, תפקיד מנהלי. במובן הזה אין אפליה בכלל, ונראה בעצם שאין מה לתקן. אבל אני אחזור לעניין הזה.
אותו דבר קיים לגבי סטודנטים. סטודנטים שהתקבלו לאוניברסיטה שווים מבחינת יחס האוניברסיטה אליהם. להפך, יש אמצעים רבים לעזור לסטודנטים חלשים. יש דקנת סטודנטים שדואג לכל הצרכים של סטודנטים שמתקשים בכל מיני תחומים, החל מהתחום החברתי, עזרה במימון לסטודנטים שזקוקים לזה, במלגות וגם עזרה בהוראה. אבל הסטודנטים מבחינת כל שאר הדברים שווים לגמרי, ובעצם ההצלחה שלהם נמדדת על פי הצלחה בלימודים, וכמובן שאנחנו מחפשים הצטיינות ומודדים הצטיינות גם מבחינת הסטודנטים וכמובן גם מבחינת הסגל. אז איפה מתעוררת הבעיה? הבעיה מתעוררת בקבלה לאוניברסיטה. כאן יש בעיה. כאן אנחנו צריכים לדאוג בעת ובעונה אחת לשני דברים שלכאורה אפשר לראות בהם ניגוד. הדבר האחד הוא שאנחנו רוצים להנגיש את האוניברסיטה לכל האוכלוסיות, בלי שום הבדל, ומעודדים הנגשה להשכלה הגבוהה גם בפריפריה. כמובן גם לתלמידים וגם לסגל. יחד עם זה אנחנו מחפשים מצוינות. ולכן אנשים שלא זכו לחינוך טוב בשלבים המוקדמים יותר זקוקים לעזרה ועידוד. ואנחנו עושים את זה, ואני אתן לכם דוגמה למיזם מאוד מאוד חשוב שמראה איך אפשר לשלב בין חתירה למצוינות וחיפוש של הצטיינות לבין טיפול וטיפוח והנגשה של לימודים אוניברסיטאיים לאוכלוסיות חלשות שלא באשמתם, אוכלוסיות פריפריה. התוכנית שאני אספר עליה בשתי מילים נקראת מצטייני פריפריה. אתם רואים כבר בשם יש שילוב של שני הדברים. והתוכנית הולכת כך, משרד החינוך מאתר בתי ספר בפריפריה, בתי ספר שנמצאים באזורים סוציו-אקונומיים יותר חלשים, מאתר בבתי הספר האלה את חמשת התלמידים המצטיינים הראשונים במחזור. בכל מחזור תלמידים שעוברים בחינות בגרות, מאתרים את החמישה הראשונים. אנחנו מקבלים את רשימת חמשת התלמידים המצטיינים בכל בתי הספר של הפריפריה ומזמינים אותם לבוא וללמוד אצלנו בלי דרישות נוספות. כמובן שלא כולם נענים, חלקם הולכים לצבא, חלקם יש להם תוכניות אחרות, אבל חלק גדול מהם באים. עד השנה הזאת הייתה לנו גם עזרה מתורם, עזרה במימון, זאת אומרת נתנו להם מלגות, אנחנו מקווים לחדש את זה. אבל זה נהדר לראות שתלמידים שלא זכו לחינוך תיכוני כמו תלמידים במרכז תל אביב נאמר, או במרכז חיפה או בירושלים, מצליחים בלימודים בצורה בלתי רגילה, וחלקם נמצאים נמנים עם מצטייני הרקטור. שהמצטייני הרקטור זה תלמידים שסיימו שנת לימודים בממוצע מעל 95, וזה לא קל להגיע לקבוצה הזאת. לכן אתם רואים שהדבר הזה אפשרי, וצריך לחשוב על עוד דרכים ללכת בכיוון הזה ולעודד קבלה לאוניברסיטה, כי כמו שאמרתי, ברגע שאנחנו נמצאים באוניברסיטה, המדיניות היא שוויונית לחלוטין, אבל קבלה לאוניברסיטה לאוכלוסיות שהן חלשות יותר בכל מיני צורות של הגדרה. אז לכן, אני לא רוצה לגזול מזמנכם, אני מאחלת לכם כנס מאוד מעניין ופורה, ותיהנו מזה מהקמפוס שלנו, מהאוניברסיטה, מאוניברסיטת תל אביב, אולי יצא לכם לטייל קצת ולראות, זה אחד הקמפוסים היפים שאני מכירה. ברוכים הבאים לאוניברסיטה ובהצלחה. תודה רבה דינה, וכעת אני רוצה להזמין את פרופסור בילה דוידזון ארד, ראשת בית הספר לעבודה סוציאלית. פרופסור דוידזון ארד מתמחה בחקר רווחתם ואיכות חייהם של ילדים בסיכון. במחקרים שלה היא מתמקדת בהחלטות על אודות הוצאת ילדים בסיכון מהבית והגורמים שקשורים להחלטות אלה. היא עמדה בראש צוות רווחה בוועדה האלטרנטיבית של ספיבק יונה שנוצרה בעקבות המחאה החברתית של קיץ 2011, ובשנים האחרונות היא משקיעה מאמצים רבים כדי לקדם דיאלוג בין האקדמיה לבין השירותים החברתיים ולתרום לשיפור שירותי הרווחה, שירותי העבודה הסוציאלית. בבקשה.
פרופסור דינה פריאלניק, סגנית רקטור אוניברסיטת תל אביב, פרופסור דן דפנה ברק ארז, אותי לא שומעים, זה נדיר. פרופסור דפנה ברק ארז, שופטת בית המשפט העליון, פרופסור מנחם מוני קדם, ראש אספנת הפורום לחקר המדיניות החברתית בישראל, פרופסור עידית וייסגל ודוקטור ליה לוין, יושבות ראש הכנס, תליה הדוקטורנטית. בוקר טוב, ברוכות הבאות וברוכים הבאים כל משתתפי ומשתתפות הכנס. אני שמחה לקחת חלק בכנס ולברך את באי ובאות הכנס החמישי / ה-11 של אספנט ישראל. לכנס הזה, ששם במוקד תשומת הלב את ההתמודדות של המדינה עם אי שוויון, עוני והדרה, יש חשיבות גדולה ומשמעות רבה בעיניי. בימים אלו, כשמדינת ישראל ממשיכה להתפשט מהמחויבויות שלה כלפי אוכלוסיות מוחלשות, כמו נשים שסובלות מאלימות, אימהות חד-הוריות שסובלות מעוני, ילדים שסובלים מהזנחה או פגיעה מינית ואינם זוכים לטיפול הראוי, וקשישים שאינם יכולים ליהנות מחום של תנור בימים קרים או לצרוך תרופה שנחוצה להם, בימים שכאלו אני סבורה שחשוב ביותר להתעקש ולבחון את הסוגיות הללו. בעת הזו, כשמדינת ישראל המככבת במרומי הסולמות שמודדים אי שוויון בין עשירים לעניים, ממשיכה להגדיל את הפער בין ערבים ליהודים, בין חרדים לחילונים, ולא מצליחה מספיק לצמצם את הפער בין אשכנזים למזרחיים, או בין גברים לנשים, ובין אלו המתגוררים בפריפריה לבין תושבי המרכז, בעת הזו, לכנס הזה יש משמעות מיוחדת. במצב שבו מדינת ישראל ממשיכה להתעלם מהצורך לקבוע מדיניות ביחס לפליטים ומבקשי מקלט, ראוי שנעצור כולנו וננצל את הכנס ללמידה שתקדם שינוי. אני גאה בחברותיי לסגל, ואני רוצה לומר שאני באמת גאה. פרופסור עידית וייסגל ודוקטור ליה לוין, ואני מודה לכן שבחרתן לקיים את הכנס בבית הספר שלנו, בית הספר לעבודה סוציאלית על שם בוב שפל באוניברסיטת תל אביב. הכנס עוסק בסוגיות הקשורות במהות העשייה של בית הספר שלנו. בית הספר מכשיר נשות מקצוע, עובדות סוציאליות, הנדרשות להתמודד עם ההשלכות של מדיניות הרווחה. עובדות סוציאליות שבעצם עומדות בקו החזית של המלחמה היומיומית בעוני. הן אלו שנדרשות לטפל בכל אלו שנפגעו פגיעה אנושה מאי השוויון והמחפיר. לעתים קרובות מדי, הן, העובדות הסוציאליות, כמו הלקוחות שלהן, עומדות חסרות אונים וללא המשאבים הנחוצים לעשייה מקצועית ראויה, והופכות בעצמן לקורבנות של המדיניות הקיימת. ואם לא די בכך, הרי שהן מוצאות את עצמן תחת מתקפות והאשמות קשות ביותר. אשמות והתקפות מצד הלקוחות שנותרים במצבים קשים ביותר, חסרי מענה ומתוסכלים מן המצב, וגם מצד אנשי תקשורת ובעלי תפקידים אחרים. אני סבורה שהחברה הישראלית חשה אשמה ובושה על הדרך בה היא מטפלת ומתייחסת למי שנזקק לעזרה, הפכה את העובדות הסוציאליות לסק החבטות. סק שנוח להסתיר בו את הבושה והאשמה של כולנו. סליחה על הפרשנות הפסיכודינמית, אבל למרות זאת אני מרשה לעצמי. אני עצובה על זה שאין מי שצועק ואין מי שמוחה, אבל אני מבינה שיש בזה משהו שנוח לכולנו ועושה לנו קל יותר להמשיך בקיים.
אבל חשוב להבין שבדרך זו אלו שאחראים על מדינת הרווחה מצליחים להסתתר ולהיחלץ מהצורך לתת דין וחשבון ואו חלילה לפעול לשינוי המדיניות הקיימת. אנחנו בבית הספר ממשיכים נילי במורשתו של יוסי קטן שטרם שהגעת עידית הזכירה הרבה את התרומה שלו והתפקיד המשמעותי שהיה לו בכל מה שקשור היום בכנס. אנחנו בבית הספר משקיעים בהכשרתן של הסטודנטיות לפעול כנשות מקצוע לשנות גם את המדיניות הקיימת. אנחנו מלמדות את הסטודנטיות לזהות את הקשר שבין מדיניות הרווחה למצוקה של הלקוחות שלנו. אנחנו מעבירות להן את הידע שמצליח להסביר כיצד נשים כמונו וכמותן נקלעות למצוקה בגלל מדיניות של אפליה והדרה. אנחנו מחנכות את הסטודנטיות שלנו להיאבק למען צמצום ממדי העוני ולמען הגברת השוויון. חברות הסגל שלנו משקיעות במחקר והגברת הידע הקיים בתחומים של אלימות, ילדים מתבגרים בסיכון, עוני ומדינת רווחה, ומשתמשות בידע גם כדי לשפר את המדיניות הרווחה. בדרך זו אני מקווה שאנחנו גם מצליחות לשמש מודלים מקצועיים לסטודנטים שלנו. בשנה האחרונה, בזכותן של נשים יקרות כמו עידית, ליה ואיש יקר רן מלמד, והסטודנטים המקסימים שלנו, פתחנו בבית הספר קליניקה לשינוי מדיניות. אני מקווה שהקליניקה הזו באמת תצליח לבסס בצורה משמעותית יותר את הנושא הזה בבית הספר ובכלל. הכנס הזה שמתקיים היום מבחינתי הוא עוד חוליה בשרשרת של עשייה חשובה. אני מבקשת לסיום לשוב ולהודות למארגנות הכנס, לעידית, לליה, לטליה, ולסטודנטיות האדומות. תודה לצוות אב הבית של בית הספר, ובמיוחד לאופיר בן שלום, מנהל הבית. נדמה לי שזה הכנס הראשון שהוא מארגן בתפקידו החדש, והלוואי שכולנו נצליח לתפקד כמו אופיר. תודה לצוות המנהלי של בית הספר, ותודה לכולכם שהגעתם, תודה לכל מי שמציג כאן בכנס, ואני מאחלת לכולנו יום פורה ומלמד. עכשיו, לפני שאני ממשיכה, כל היושבים על המדרגות מתבקשים, יש לנו פה עוד מלא מקומות פנויים, אין טעם לשבת על המדרגות. עוד מעט פרופסור ברק ארז תדבר, והיא לא תראה את הפנים שלכם אפילו. בואו, דקה, יש פה מלא מקומות עוד פנויים. אני רואה שם במדרגות מאחורה. יהיה זמן לשבת. לא בשלב הזה. אני מתכבדת להזמין כעת את פרופסור מנחם מוניקנדם, יושב ראש אספנט ישראל, הפורום לחקר המדיניות החברתית. פרופסור מוניקנדם עוסק בחקר מדיניות רווחה, העוני ומדידתו, מנהל בשירותי אנוש, רשתות חברתיות ושירותי רווחה, והוא היה ועדיין מעורב בוועדות שונות שעסקו בקביעת מדיניות חברתית בישראל, כגון הוועדה לרפורמה בשירותי הרווחה המקומית והוועדה ששוקדת בימים אלה על יישומה. בבקשה. בוקר טוב, וקודם כל. פרופסור דינה פריאלניק, סגנית דירקטור אוניברסיטת תל אביב, פרופסור דפנה ברק ארז, שופטת בבית המשפט העליון לשעבר דיקנית הפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, פרופסור בלה דוידסון ארד, ראשת בית הספר לעבודה סוציאלית בשם בוב שפל, פרופסור עידית וייס ודוקטור ליה לוין וטליה
מארגנות הכנס, ונילי קטן, ואני מאוד מאוד שמח שאת איתנו היום. נשיאות נכבדה, חברים, הכנס החמישי של אספנט ישראל עומד השנה בסימן ההתמודדות של מדינת הרווחה עם שלוש תופעות שהולכות ומחמירות, אי השוויון, העוני וההדרה. דיון בעוני ללא דיון באי שוויון הוא דיון חסר וחלקי. הרחבת אי השוויון מלווה בהעמקת והרחבת העוני. זה שהתהליך קיים בהרבה מדינות לא צריך להיות תירוץ לאי עשייה בארץ. כמו שאנחנו מתגאים בהיותנו סטארט-אפ ניישן, אנחנו צריכים לפעול לכך שנוכל להתגאות גם בהיותנו מדינת רווחה מפותחת עם רמת עוני נמוכה. המצב כרגע הוא שאנחנו צריכים לכבוש את פנינו בבושה. טוב עשה שר הרווחה והשירותים החברתיים מר מאיר כהן שהקים את הוועדה למלחמה בעוני. אפשר כמובן להיות סקפטי ולומר שהדוח יתויק במגירת הדוחות ויעלה אבק. אני מקווה שזה לא יהיה המצב, והמסר שאני רוצה להעביר הוא מסר של תקווה ואופטימיות. הוועדה עוסקת בכל התחומים הנוגעים לעוני, שירותים חברתיים, דיור, בריאות, חינוך, ביטחון סוציאלי וכלכלה. לפני הוועדה עומדים שני אתגרים. האחד, איך למנוע עוני. והשני, איך לסייע לאלה שכבר חיים בתנאי עוני. מניעת עוני זה מימוש האמנה הבלתי כתובה, אבל המאוד אמיתית, בין האזרח למדינה הדמוקרטית, שמי שעובד יוכל להתקיים מיגיע כפיו, כפי שכתוב בספר תהילים, כאמירה מוסרית, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. ליותר מדי אנשים בארץ זה לא מתקיים. אני אופטימי ומקווה שהוועדה תתמודד גם עם נושאי השוויון, כי אי אפשר לדבר על עוני בלי לדבר על עושר. עושר הנתונים שידונו בכנס השנה משקף את הרב-ממדיות של העוני וההדרה. שיש הרצאות העוסקות בשילוב של אוכלוסיות בעבודה, בפערים בבריאות, בביטחון כלכלי, בצדק חברתי ובמחאה, במשפט, בדרכים לשנות מדיניות, בביטחון תזונתי וכולי וכולי וכולי, והיריעה קצרה מלהכיל את הכל. איכות וכמות המחקרים והעבודות שעברו את מסננת, את המסננת של ועדת השופטים, מראות שהכנס השנתי של אספנט ישראל הוא במה מרכזית לפרסום ודיון במחקרי מדיניות חברתית. ראוי לציין גם את מקומה המכובד של אספנט ישראל בארגון אספנט הכללי. אני מזכיר לכולם שהכנס השנתי ה-11 של אספנט העולמי באירופה מתקיים השנה ברביעי עד השישי בספטמבר באוסלו, מקום נהדר. אספנט הוא הארגון של כולנו, ומעורבותכם רצויה וחשובה. אני מזמין את כל מי שרוצה להיות פעיל ומעורב באספנט ישראל לפנות אליי, הדלת פתוחה. אחד המטרות של אספנט ישראל היא קידום החקר המדיניות החברתית כאמצעי המסייע למקבלי החלטות, להשתית החלטות מדיניות על יסודות אמפיריים איתנים. לא את הערכה לאלה ששנים רבות תרמו לעשייה המדינית, אנו מעניקים השנה, כמו בכל שנה, שני פרסים למפעלי חיים על תרומה, על התרומה לחקר המדיניות החברתית, לפרופסור ג'וני גל ולגברת ברברה סבירסקי. לעידוד המחקר במדיניות חברתית, אנחנו מעניקים את הפרס לחוקר הצעיר במדיניות חברתית, לגברת דינה מישקליסון. הענקת הפרס תהיה מיד לאחר ארוחת הצהריים. אנו רוצים להודות לבית הספר לעבודה סוציאלית על שם בוב שפל באוניברסיטת תל אביב, שמארח השנה את הכנס ולעוסקים במלאכה, לחברי הוועדה המדעית, לוועדה המארגנת, גברת טליה מיטל טיירי, פרופסור עידית וייס ודוקטור ליה לוין, וכמובן לענבר מטות שמסייעת לנו, הנהלת אספנט, במסירות ובתבונה רבה. כתמיד תודתנו לאיגוד הישראלי לרווחה, שותפנו לדרך, כמו כן תודתנו נתונה לנותני החסות, שללא עזרתם הנדיבה לא ניתן היה לקיים את הכנס.
משרד הרווחה והשירותים החברתיים, אגף בכיר למחקר, תכנון והכשרה, המוסד לביטוח לאומי, המרכז לפיתוח על שם פנחס ספיר ליד אוניברסיטת תל אביב, מכון חרוב, מרכז טאוב לחקר המדיניות החברתית בישראל, ובית הספר לממשל ולמדיניות על שם הרולד הרטוך, אוניברסיטת תל אביב. ואשר לשנה הבאה, אני מתכבד להודיע שכנס אספנט השישי יערך באוניברסיטת בן גוריון בנגב, בהובלת דוקטור רוני קאופמן מהמחלקה לעבודה סוציאלית, ופרופסור דני פילק, ראש המחלקה לפוליטיקה וממשל. זה לא יהיה רק עבודה סוציאלית, אבל אני בעד שיתופי פעולה. אני רוצה לסיים ולברך את כולנו בברכת כנס פורה ומהנה.